בשנה שעברה הייתי מאושר כאן. השנה אני מאושר כאן, משום שלפני שנה הייתי כך. ציפור ורוח תוחמים את המקום בדיוק שבסי מופות. השנה אני כאן, כאינני. בשנה הבאה לא אשוב. יש כפלים במוחי, אך הכפלים בחפות רגליים מרובים מהם. רק אחד, הביתה, שקט. 15 במאי 48 יצאתי, הייתי בפליאב. יצאנו 35 אנשים מחוף שמן לפוצץ קשרים בלבנון. כשעברנו על יד אכזיב, התושבים זרקו עלינו אבנים. פה מהסלעים. הם ידעו, יהוד, זרקו. כשחזרנו מלבנון אחרי הרבה שעות, כבר זה היה כבר כבוש. אותו לילה. ואני בכלל לא שמתי לב, אבל לא ידעתי שהגורל שלי יהיה קשור למקום הזה. לפני 9 שנים החלה מהלכת בארץ אגדה אודות אחד מתבודד בשם אלי אביבי, שבחר לו כמקום מושב את הכפר הערבי הנטוש אכזיב, אשר מצפון לנהריה. 7 שנים גר אלי לבדו במקום הזה. את מאכלו היה שולה מן הים, ובעיתות הפנאי ניסה אף למשוך ידו בעט, ולהעלות מזיכרונותיו על תקופת היותו מלאך, והרפתקאותיו בארצות רבות בעולם, וכן לחפש עתיקות מפליטת הים. באתי הנה ואני חשבתי שאני חולם. התחלתי לצוות את עצמי. אמרתי, איך יכול להיות מקום כזה אמיתי? בדיוק מה שהייתי צריך. סובבתי בכל הכפר, כל הסמטאות, כל הכוכים, לא ראיתי בי נפש חיה. ואז מצאתי בית בכיוון הזה ליד הים. והחלטתי פה אני אגור. ופחדתי שבלילה מישהו יבוא ויגנוב לי את הבית. ולקחתי כל מיני גרוטאות, גדרות, פחים, קפתי את כולו וכתבתי זהירות מקשים. מוזיאון שלם צבר לו אלי במשך תקופת שהותו באכזיב, והמבקרים הרבים הפוקדים את המקום בתקופות הטיולים מוציאים אותו מבדידותו. רציתי להכיר לך את החברה שלי החדשה. ממתי זה? ממתי? לא, לפני שנה לפחות. יותר. כן. לפחות 2 שנים. זאת זוהר, אין דעה שלי. יש לנו במדינת ישראל עוד מדינה אחת, מדינת אכזיב. כאן בחסותו של המלך, הנשיא, הכהן הגדול, ראש הממשלה וראש המדינה אלי אביבי, נערך הכל לפי כללים מיוחדים, לפי חוקי מדינת אכזיב.